העלמות, שם המקור הרוסי, הצוענים נשאו. מילים ולחן, עממי רוסי. גרסה עברית, אריה אורי. כשהצוענים נשאו, הם עצרו תחת עץ תפוח, ואז בחור צעיר וכל כך יפה, עם חולצה אדומה, נסע איתם ואיבד את הבית שבו נולד, ובחורה צעירה עם מטפחת תחלת. זה אולי השיר הראשון שבו למטפחת, שצבעה ממשפחת הצבעים הכחולים, הייתה משמעות של פרידה. אחריו תחול המטפחת, ואחריו שלום אירי נוחמה. לגרסה העברית, כמובן, אין כל קשר למקור. נשמע את ותיקות מקהלת קיבוץ משמרות, ואחריהן ברוסית, יוליה בגוליאנובה. היי עלמות.